שלום, שמי אריה צבן, אני נשיא אוניברסיטת בר אילן. אני גם יושב ראש ור"ה, ועד ראשי האוניברסיטאות. והנה אני מדבר איתכם פה מהאוניברסיטה בתקופה של מלחמה. אנחנו כולנו יודעים שנצא ממנה, אנחנו ננצח ונלך קדימה לצמיחה ופריחה של מדינת ישראל. כמה שזה נשמע מוזר, ברוב המקומות באוניברסיטאות המדע ממשיך. ואחרי שתיגמר המלחמה, הוא יפרח ויצמח ויגדל, כי בשביל זה אנחנו פה. בואו הביתה, תחפשו משרות, תעשו ראיונות. יש מקומות פנויים, בעיקר לאלה שמביאים חדשנות גדולה, למצטיינים. אנחנו מחכים לכם פה, ויחד נהפוך את ישראל שלנו למקום הכי מדהים בעולם. תודה.